נחמד מאוד, חברים. מרפסת של 14 מטר מרובע, בראשון לציון. שימו לב איך יש לנו פה מעל ל-100 צמחים, 120 צמחים ליתר דיוק, 140 צמחים, מרפסת של 14 מטר, כדי ליצור אפקט של קיר ירוק, ומה שהכי חשוב, שהכל בתלייה סמויה פשוטה ולא תופס לנו מקום. אם יש לנו מרפסות קטנות, 14 מטר, הדבר הנכון ביותר, זה לתלות את הגינה כדי לתפוס מקום, ושלא יהיה לנו שום צינור, שהכל, הכל, הכל, הכל עובד לבד, מערכת חכמה, בלי צינורות שרצים לנו, והמים רץ לנו בתוך המרפסת, נהדר. מרפסת של 14 מטר, זה הדבר הנכון.